turn. Ooh, the plan. Your turn. כמה הכין לו את האדום. עשיתי את כל המאמצים שלא יהיה לו אדום, והוא בדיוק שלף את מה שצריך לעשות כדי שיהיה לו אדום. של האדום. צ'י, זה מפרק הכל. אין כחול. יש לי אקסטרה מוב צהוב, אבל זה עם ה... זה אני לא רוצה. אני אלך על זה. ייתן לי אקסטרה מוב, ייתן לי אקסטרה מוב. לא ייתן, לא ייתן. כתום וכחול יכול להיות אקסטרה מוב כי זה שני צבעים. הוא נתן לו בוסטר בכל זאת, אני לא מאמין. תמיד משאיר לאדום. זה כבר 2000, יש להם שני פרקים, זה משמעותית. בפעם היחידה שלא ישאיר אדום, זה כבר 3000 נגיע. נו, פרקים. זה הזמן. לא חשבתי אחרת.
אני צריך לעבור את זה. 3,000 פלוס, לא לוותר. מקווה שהפרקים שלי יעבדו כמו שלא. נו, אדם. טוב, אקסטרה מוב. אקסטרה מוב כחול. וואו, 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 קרה אותי. קרה אותי. נו, מהר. יש לי אקסטרה מוב כתום, אבל אין טעם לגעת בו כי הוא מעונך. וואו, הורס לי לב. לא הורס לי לב. הורס לי את כולם, אני לא מאמין. אני לא מאמין. לא ייתכן. לא ייתכן. איזה מגיל, איזה מגיל. איזה גועל נפש, לא ראיתי דברים כאלה. איזה מגיל. איזה מגיל. המשחק גמר אותי, קלטתם את זה? המשחק גמר אותי. אני עדיין יכול לעבור אותו עכשיו. אז המשחק לא גמר אותי. המשחק לא גמר אותי. הייתי בטוח שהמשחק גמר אותי. לא מאמין שיצאתי מזה. עוד אקסטרה מוב? יש! יש, אני לא מאמין. באמת הייתי בטוח שהמשחק גמר אותי. הרגע שהוא לקח לי את כל הלבבות, הייתי בטוח שאני גמור. ג'פר, אני מתחיל, יש לי כחול, יש לי כחול. לא, אני לא מתחיל, והלך הכחול. צהוב עם האדום ימינה, ואז יש לך אדום. את התשובה כבר יש לו, אם הוא חושב, שאלה הוא מחפש איך לעשות אקסטרה מוב. ולי, מצוין. טוב, גם עם האדום שמאל עובד. עכשיו הוא שורף לי את הכחול, ברור. נייס, ורי נייס. ורי ורי נייס. אני לא רואה אקסטרה מוב. שורף את האדומים כדי להשיג בוסטר, לא? כי אין לו איך לפוצץ את הירוק, אין לו את הכתום. מה נשאר? סגול? סתם? מעניין. Booster ready.
נו, אין לי אקסטרה מוב. וואי, הרקת אותי. טוב. פיצץ לי את הצו למרות שהיה קרוב לפצצה. וואלה, הבאגים האלה משהו. אני אלך לעשות הכפלה קודם. עכשיו ירוק, כחול, אקסטרה מוב, פיצוץ. ושני לבבות ואחרי זה כחולים. איזה יופי, לא צריך, יש לי איך להרוס אדום. לא, אני אקח מכפיל. לא נורא, גם מכפיל. טוב, סבבה. ויני פה אש. אוקיי, גם הוא עשה 4150, אז גם יש לו ויני. או מה? פאבל. מעניין, ג'ובאנה בסיבוב השלישי מתחילה מ-1400 והוא מ-567. מעניין כמה מכפילים יש לה, או אם נשארו לה בכלל פרקים או בוסטר. כי אם כן, לא, הסיכוי שלו נמוך. מעניין. או אם הוא שמר פרקים לסוף ובינתיים רק צבר מכפילים, זה גם מעניין. כי מי שעושה 4,000 יכול לעשות 4,000 שוב. אוי אוי, השעה היפית 21. אותו. סיכויים שלו לעבור כרגע פחתו משמעותית מבחינתי. הוא צריך ללכת לו מומנטום מטורף כדי לנסיים את זה בניצחון. בעיניי, כן? צריך ממש ללכת לו.
טוב, כולם לאמר כרגע בזה הרגע מי הולך לנצח. היא או הוא. אני שם את הקלפים שלי על ג'ובאנה. עם כל הכבוד לפאבל. למרות שהוא ניצח את סרג'ו שגם דפק 3,341 נקודות, כן, זה לא צחוק. הנה, ג'ובאנה ניצחה בדוק. ידעתי. הולכים על בטוח. לא ראיתי כמה נקודות הוא עשה, אז די מעניין. היא ניצחה בקלות בהתחלה, אז יש לה גם ויני. לא, בידי בום, שיחקה אותה. שיט, לא מתחיל טוב בכלל. אין לי כחולים בכלל, זה לא סימן טוב. אומייגאד, השארתי לה אקסטרה מוב צהוב, הנה. פה הפסדתי, רק שתדעו לכם. פה הפסדתי, בדוק. וואו, מזעזע, איזה טעות גסה, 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 גסה. איזה טעות גסה. נתתי לה מכפיל סתם. איך אני ממהר וקולה דברים רק בסוף? זה משהו, רגע אחרי שאני עושה את המהלך אני קולט שעשיתי טעות. לא יכול לחכות בסבלנות עוד רגע? צהוב נותן לה עוד אדום. אוקיי. מה שאנחנו צריכים... איי, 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 איי. כמעט אקסטרמו על המחול, זה נותן לי עוד מהלך. כאילו עוד מכפיל. ירוק לא, סגול לא, אז מה נשאר? מה נהיה? כתום לא, כחול לא. איזה טירוף. איי, איי, כמעט אקסטרה מוב על הירוק הזה. מה נהיה? מה נלך? העיקר שיש לי בוסטר, אני אנסה להוציא מזה את המקסימום. ואין אקסטרה מוב. תן לי שתי לבבות ביחד, הגיע הזמן. לא נותן. גם אותם צבעים שזה לא מוצא חן בעיניי בכלל. בסה. גמר אותי המשחק, אין לי כחול. יש לי כחול בעצם. אחרון אני חייב שיהיה אקסטרה מוב. אין, סגולים. שיט, שני לבבות. אין אקסטרה מוב. על הפנים. אקסטרה אדום וכחול.
הפרס שלי. זה אחלה פרס ניחומים, חברים.